העמותה הוקמה לפני 13 שנה, בשנת 2002, על ידי דוקטור דרי שלון. דרי רצה לתת מענה לשתי בעיות בעצם, לשתי סוגיות. אחת מהן זה משבר המנהיגות שיש בחברה הישראלית, והדבר השני זה הפערים שהולכים וגדלים. והוא הבין שהדרך לעשות את זה היא באמצעות יצירת עתודת מנהיגות שמגיעה מתוך הפריפריות, שתביא את הבשורה לחברה הישראלית. יצרנו תהליך ארוך ומשמעותי שמלווה אנשים מגיל 15 עד גיל 25, דרך השלבים הכי משמעותיים בהתפתחות האישית שלהם, בהתפתחות הזהות ובתפיסות העולם. זה התיכון, ואחר כך הבחירה בשנת שירות או מכינה קדם צבאית, שירות צבאי, או לאומי או אזרחי, בלימודים אקדמיים, ואחר כך בהתחלה של בחירת הקריירה. ובתוך כל המסלול הזה אנחנו בעצם שואלים מעבר למה אני רוצה להיות, באיזה חברה אני רוצה להיות, ובאיזה אופן אני רוצה להשפיע על החברה הזאת. היום אני בת 25, ואני באמת חושבת שאני האדם שאני היום בזכות ההורים שלי ובזכות קו הזהות. לפני הכל, כמה מדהים זה רגע לעצור ולעשות משהו למען מישהו אחר. אתה יודע, בגיל 16, חוויית הצלחה, שיש ערך מאוד גדול גם לחוויות כישלון, אבל חוויית הצלחה גם היא משהו שמאוד בונה. וקח את התחושה הזאת למקום חברתי, כאילו בנית עולם במלואו. ואני חושבת שזה הערך של קו הזהות. היום הפעילות שלנו מתקיימת ב4 מרכזים ברחבי הארץ, בגליל העליון, בגליל המערבי, בגוש דן ובנגב. יש לנו קרוב ל20 קבוצות שפועלות בגילאים שונים ובאזורים שונים. מאז ותמיד מה שאני זוכרת את עצמי, החלום שלי זה לשנות את העולם. ואז פתאום קו זינוק, וזה נותן לך הרבה הזדמנות, וגם כאילו זו קבוצה, ואני מאוד, נראה לי שמעל הכל אהבתי את הרעיון של הקבוצה, שנהיה ביחד ונעבור סמינרים. אתה מרגיש את האמונה שאתה יכול, כאילו זה הופך מאמונה לידיעה, כי לכולם יש את הכוח, אבל לא לכולם יש את הידיעה שיש להם את הכוח. וזה נראה לי הדבר הכי חשוב שאני לוקחת איתי מהשנה הזאת. המודל שאנחנו זיהינו שיכול לעבוד, ואנחנו מרגישים שהוא עובד, זה הכשרה, זה התמקדות בצעירים מוצלחים עם פוטנציאל אדיר להביא את השינוי מאותן פריפריות. בעצם אנחנו מכוונים מעט מאוד משאבים להגיע מאוד רחוק, לחולל שינוי מאוד מאוד גדול. הצוות המקצועי עובר הכשרות מרוכזות לפחות אחת לשנה בסמינר שכל הצוות מכל הארץ יוצא אליו ועובר יחד תכנים באופן משותף. אבל מעבר לזה, הליווי של הצוות מתבצע באופן שבועי באזורים, בפגישות צוות, בליווי של מנהל האזור. לא עוזבים את האזורים שבהם הם גדלו ושמהם הם יצאו, ורוצים דווקא שהשינוי יהיה בעיר שהם גדלו, במרחב שהם התחנכו בו. קבוצת גליל מערבי 2017 היא קבוצה ראשונה בקו זינוק שקבוצה מעורבת, ערבים ויהודים, חצי-חצי. קבוצה שמורכבת מ4 דתות שונות. עצם העובדה שיש בקבוצה כל כך מגוון של אנשים, לא רק מאותו עם, אלא גם מדתות אחרות ומגוון של אנשים שכל אחד מביא את התרבות שלו. המציאות משתנה, כי כל אחד עושה קצת, והקצת הזה ביחד הופך למשהו ממש גדול ורחב. ואם כל אחד מהם היום משפיע על 5, 10, 20, 50, 100 אנשים, אנחנו כבר לא 25 חבר'ה שהתחלנו, אנחנו משפיעים על הרבה יותר. להפיח בך מחדש אמונה, כי האזורים שמהם הגענו, לא משנה עכשיו למה, לא בהכרח היו האזורים הכי תומכים והכי ברור מאליו שלשם אנחנו נגיע. והיום אני מרגישה מאוד בטוחה ומאוד יציבה מול הדרך שלי ומול החיבור שלי לאזור שממנו אני מגיעה ואוהבת. זה היה החזון הראשוני נראה לי שאנחנו קיבלנו על עצמנו, לשבת פעם אחת בעוד 10 שנים מסביב שולחן שכל אחד עוסק בתחומו הוא ועם רצון מאוד מאוד גדול להשפיע. תודה. תודה לכולכם, תודה לכל מי ששותף למסע הנפלא הזה. תודה לשותפים שלנו, תודה לתורמים. תודה למתנדבים הרבים שמגיעים מכל הארץ. תודה לצוות הנפלא שעושה את העבודה. ויותר מכל תודה למשתתפים.
אתם אלה שמביאים את השינוי, אתם אלה שמביאים את הבשורה, בזכותכם כל הדבר הזה קורה.